כל ספר מציע לבתי ספר פתרון מקיף למעבר ללימודים דיגיטליים מבוסס על טאבלטים. בואו נראה. הטאבלט הזה שייך לאורית גוטליב, מורה למדעים בבית הספר בן גוריון. כל ספר בנויה משני אזורים. האזור האישי, אשר בו מנהלת אורית את התקשורת היומיומית שלה עם תלמידיה ועם עמיתי המורים האחרים. ומדף הספרים. על המדף יש את ספרי הלימוד הפורמליים של בית הספר, וכן חומרי לימוד שאורית יצרה והפיצה לתלמידיה. כשנכנסים לספר דיגיטלי, הוא נראה במבט ראשון דומה לספר מודפס, אבל כשמתחילים לקרוא בו, אפשר לראות שמאוד פשוט להתמצא בו, להגדיל או להקטין עמודים, לייצר סימניות. אפשר גם לבחור טקסט ולסמן אותו במרקר, וקל מאוד למצוא ולהפיץ לתלמידים משאבי מדיה מחוץ לחומרי הלימודים. באמצעות כל ספר, יכולה אורית להוסיף למשל קישור לסרט יוטיוב מתוך הספר הדיגיטלי, ואת כל שכבות המידע הללו היא יכולה לשתף עם תלמידי הכיתה שלה. תלמיד שקיבל את הלינק לסרט מאורית, יוכל לצפות בו ממש מתוך חומר הלימוד. כשאורית רוצה להכין ולהפיץ תכנים חדשים לתלמידיה, היא נכנסת מכל מחשב לאזור האישי שלה, ורואה את חומרי הלימוד שהפיצה, את חומרי הלימוד שפרסמו מורים אחרים בבית הספר, וגם את חומרי הלימוד שנמצאים על מדפי התלמידים. בכמה לחיצות קצרות, מעלה אורית ומתייגת את החומרים החדשים שהכינה, בודקת שהם מתאימים למה שרצתה, ומסמנת לאיזה קבוצות תלמידים מיועד החומר. תלמיד בכיתה של אורית מקבל הודעה שהגיע חומר חדש. הוא פותח אותו בתוך כל ספר, עונה על שאלון אינטראקטיבי, מקבל פידבק מיידי, ושולח את התוצאות חזרה לאורית. אורית מקבלת את התשובות ונתוני הערכה נלווים אל תוך מרכז המידע שלה. גם אורית וגם מנהל בית הספר יוכלו בכל זמן להיכנס לאזור הנתונים האישיים ולקבל נתוני שימוש של כל אחד מהתלמידים והמורים באופן שיאפשר להם לזהות תלמידים או מורים שמעט מתקשים. למד עוד איך כל ספר יכולה להעצים את חוויית הלימודים בכיתה ומחוצה לה.